הסגולה הזאת של שיתופי פעולה, זה, את יודעת, תמיד מתחילים בסיפור, לפני 50 שנה בערך, יותר, קצת פחות, 45 שנה, יש לי חבר מאוד טוב שגר בקדימה, ולאשתי יש חברה טובה שגרה בתל אביב, והחבר הזה הוא עשה איתי צבא, היינו ביחידה של 12 איש, ועשה איתי צבא. אני אומר, תקשיב, יש לי מישהי להכיר לך, חבל הזמן, יש לי פשוט מישהי להכיר לך. אז אני אספר לכם, הם נשואים 40 ומשהו שנים כבר עכשיו, ממש בימים אלה, יש להם 3 ילדים, אחת מתחתנת עוד מעט, כלב, כל הדברים האלה, כלומר, יש איזה חיבור. ואז לפני 45 שנה אמרתי לעצמי, יאללה, אתה חייב לעשות משהו עם נושא של חיבורים, ומאז ועד היום, חיבורים, שיתופי פעולה, אקולוגיים, זה העולם שלי. אני מכיר מלא אנשים גם בארץ, גם בחו"ל, והסיפור מתחיל אתה יודע, באיזה ציטוט שתפס אותי לפני איזה כמה שנים, והוא מלווה אותי במיוחד ב10 שנים האחרונות, והוא אומר שלבד אני לא יכול, אבל ביחד אנחנו יכולים. כלומר, אין אפס. קהילות התחילו גם לפני 3,000 שנה, קהילות מצומצמות ואחד היה בשביל השני. דרך אגב, מי שנוסע היום לווייטנאם רואה בתרבות שלהם שאם יש חקלאי שעובד וחקלאי אחר, יש לו עכשיו זמן, הוא בא לעזור לו כדי לתרום לו. התהליכים האלה של ערבות הדדית והדדיות, זה העולם. וכשאנחנו מדברים על שיתופי פעולה, אין סגולה טובה יותר בזה. כי בשיתופי פעולה יש כמה דברים מאוד עקרוניים שהם מאוד חשובים. אחד למשל, זה להכיר את עצמך, לבוא עם כוונה טובה, לעבוד עם במערכות יחסים. הרי כולם מדברים על מערכות היחסים, יש כל מיני מנטורים שעובדים על הדברים האלה, ומשקיעים בזה לא מעט זמן. ובתוך התהליך הזה של ההיכרות הזאת עם עצמך, וההיכרות שלך לא רק עם עצמך, גם עם אנשים סביבך, זה התהליך. וכשאתה לוקח את כל התהליך הזה יחד, ואתה אומר, רגע, איך הוא הכי טוב? אז אני אומר לעצמי תמיד, הכי טוב זה כשאין חשבונאות. אם אני עוזר לך, אתה תעזור לי מתישהו, כשיהיה לך זמן ושתוכל. תזכור אותי בראש באיזושהי צורה. ולכן התחלתי להפוך את זה לאיזה משפט אחר, שבו מספר את כל הסיפור. לכל אחד שאני יושב מולו, גם ברדיו, גם כשאני יושב בפגישות אישיות, אני אומר לכל אחד שאני פוגש אותו, מה שאתה רוצה בשבילך, אני רוצה בשבילך. תחשבו על זה רגע. מה שאני רוצה בשבילך, מה שאתה רוצה בשבילך, אני רוצה בשבילך. תחשבו מה זה. מה זה קודם כל? תשומת לב, הקשבה. מה אני באמת רוצה? במה אני יכול לסייע? מה אתה צריך שיש לי ולך אין? זה המקום. אז מה שאתה צריך, מה שאתה רוצה, מה שאתה רוצה בשבילך, אני רוצה בשבילך, קודם כל זה הקשבה ותשומת לב. כי אנחנו חיים בעולם שהכל משתנה כל כך מהר, במהירות הבזק. ופה אני תפסתי את העניין, ואז אמרתי, זה לא מספיק מה שאתה רוצה בשבילך, אני רוצה בשבילך. בוא נתאם ציפיות, וכשנתאם ציפיות זה יהיה הרבה יותר מדויק, וכשנעשה את זה יותר מדויק, ההצלחה שלך וההצלחה שלי יהיו באותה מידה. גם אם אני לא אקבל שום דבר, זה לא משנה, אבל אם אני גורם לך הנאה, ואני גורם לך הנאה שיהיה לך טוב, זה כל הסיפור. ולכן, אחרי 50 שנה כמעט, הקמתי דף לשיתופי פעולה חינמי לכולם, מי שרוצה לפרסם, מפרסם. אנחנו עושים שם וובינרים פעמיים בחודש, ומה המשמעות של הוובינר הזה? פשוט לאנשים לתת מקום, לאלה שצריכים, ולאלה שרוצים לחפש עבודה, לאלה שרוצים קשרים, לאלה שרוצים להגיע לאנשים שאנחנו יכולים לעזור להם להגיע, אבל בעיקר אם הם רוצים ויש להם איזה בעיה או קושי בעסק שלהם, אנחנו פה פותחים להם את זה, פותחים לגמרי, בלי כמה זה עולה ובלי איך זה עולה ובלי כלום, פתוח לגמרי, אקולוגי לחלוטין, שאחד מזין את השני. זה התהליך, ככה זה צריך להיות, זה לא יכול לעבוד בשום דרך אחרת, וכשעובדים לפי ללא חשבונאות, נוצרת חברות, נוצר סינכרון בלתי רגיל, וזה החלק הכי חשוב. ולכן, כשאני אומר לעצמי, ששיתופי פעולה הם השראה לעבודת צוות, לחשיבה נכונה, לאינטגרציה. זה הדרך היום לבנות קהילה. וכשאנחנו בונים קהילה, ואנחנו תומכים בקהילה, ואנחנו משקיעים בקהילה, בדיוק כמו מערכות יחסים, כמו בכל דבר כזה או אחר. אז כשמישהו מבקש עזרה, בשנייה פותרים לו אותה. אם יהיה לנו זמן היום, ומישהו פה מתוך האורחים ירצה קשר למשהו, אתם תראו איך זה עובד, פשוט בשנייה. אני בתוכנית הרדיו שלי האחרונה שעשיתי, אפילו היום, שהקלטתי אותה היום, שאלתי את האנשים, רוצים שיתוף פעולה, מה אתם צריכים?
אתם לא יודעים מה הם ביקשו ממני. הם ביקשו ממני קשר לאורתופד. חיברתי אותם תוך 30 שניות לדבר הזה. זו הדרך. אני מאמין מאוד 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 בשיתופי פעולה. זאת הדרך, זאת הסגולה, וכשמאמינים בזה, אין מצב שזה לא עובד. וזה התהליך. לכן אני פה, לכן באתי לשתף את זה. אני פה, וקראתי למיזם שלי, אחד ועוד אחד שווה אין סוף. כי זה תמיד עובד בצורה הזאת. לכן אני כאן כדי לתת את הסגולה הזאת לכם, לכל מי שירצה. אני כאן עבורו. אז תזכרו, מה שאתם רוצים בשבילכם, אני רוצה בשבילכם. זה הסיפור שלי. אמנון, מדהים, אני שומעת אותך ואני שומעת כמה שומעים את הפשן שלך ואת ההתרגשות שלך איך שאתה מתחיל לדבר על שיתופי פעולה. אני חי את זה. אני חי את זה, נושם את זה, ורואים את אוכל זה את זה. ובא לי לשאול אותך,